בכירי משרד הבריאות מתראיינים כל הזמן, בכל תוכנית, מתחת לכל עץ רענן, וזה כאילו בסדר, רק שזה בעצם לא, כי הם מדברים בהרבה קולות. קלטתם שלפני כמה ימים פרופסור איתמר גרוטו אמר שלדעתו גני הילדים ייפתחו ביום ראשון, וכמעט במקביל דוקטור שרון אלראי אמרה שלדעתה גני הילדים לא ייפתחו ביום ראשון? תגידו, אתם לא עובדים באותו משרד? שלא לדבר על פרופסור חזי לוי, שפשוט לא ניתן להבין מה הוא אומר. השאלה היא רק, איזה קול מתוך בכירי משרד הבריאות הוא הקול הנכון שצריך להעמיד מול המצלמות שיהיה קול אחד במשרד הבריאות? אז הבוקר, בטוויטר שלי, עשיתי סקר בלתי מייצג, בלתי מדעי, לבדוק עם האנשים שעוקבים אחריי, מבין הדמויות הבכירות של משרד הבריאות, מי משדר הכי רצינות והכי אמינות, אם היה צריך למנות דובר אחד מטעם המשרד שידבר בקול אחד, מי זה יהיה? במקום האחרון עם 8% בלבד, מנכ"ל המשרד. פרופסור חזי לוי. במקום הלפני האחרון, פרופסור איתמר גרוטו. במקום השני, דוקטור שרון אלראי, אחראית על בריאות הציבור, עם בסך הכל 13%, ובמקום הראשון, בפער אדיר לפני כולם, פרויקטור הקורונה, פרופסור רוני גמזו. עכשיו, אני יודע, זה לא, באמת לא סקר מדעי ולא כלום, זה כולה בטוויטר. יש רק בעיה אחת. גמזו עוזב עוד שבועיים. ואנחנו נשארים עם 3 אנשים שהציבור לא מאמין להם בכלל. כי האמת, אם לקרוא את התגובות, בתגובות זה אפילו יותר גרוע. יעל למשל כתבה, אין האופציה של קקטוס בעציץ, מעורר יותר אמון ומדבר פחות שטויות. וגיא לרר, כתב, לא נכון להשוות, כל אחד מעורר חוסר אמון בדרכו. ואז הוא הוסיף, סתם, גם זו מצוין, וליגה אחרת כמובן. וזו בדיוק הבעיה. גם זו יעזוב, והממשלה תצטרך למנות פרויקטור קורונה במקומו. אחד השיקולים, אחד הדברים שהיא צריכה לבדוק זה איך הוא עובר בציבור. ומיד אחרי זה, לוודא שיהיה כל אחד בהיר וברור שהציבור מסוגל להאמין בו, רואה בו גורם אמין ורציני. זו הדרך להתקדם קדימה עם המגפה, במקום ללכת אחורה. אתם על משחקי הכיס, אני שאול אמסטרדמסקי. יש לנו תוכנית קדושה היום, אז בואו פשוט נתחיל. ישראל התחילה היום לראשונה בשיחות ישירות עם לבנון על המים הכלכליים שלהם ושלנו. עוד מעט נארח כאן את מנכ"ל משרד האנרגיה, מי שהוביל את השיחות האלה מטעם ישראל. איך מתמודדות האוניברסיטאות היוקרתיות בעולם, וגם הסטודנטים שלהן, עם הפגיעה של הקורונה בשנת הלימודים? נביא עדויות בגוף ראשון מעבר לים. וגם, משרד האוצר הודיע היום שיאפשר לעצמאים למשוך כסף מהפנסיה שלהם בלי לשלם על זה מס, אבל האם זה בכלל צעד טוב לעצמאים? נבדוק. אבל רגע לפני שנצלול לכל אלה, הנה 5 דברים כלכליים שקרו היום, ורק רצינו לוודא שלא פספסת. השמיים ייפתחו לטיסות מחר בחצות, הרבה לפני כל העסקים הקטנים למשל. כך החליטו היום שרי הבריאות והתחבורה. מאחורי ההחלטה עומד בין היתר גם הלחץ של חברות התעופה, שסיפרו שאלפי ישראלים קנו כרטיסי טיסה לארבעת הימים הקרובים, מתוך הבנה שהסגר יסתיים היום. חברות התעופה אימו כי הן לא יבטלו את הטיסות ולא יחזירו לנוסעים את כספם, אפילו אם הם לא יורשו להגיע לנתב"ג. כ-320 סטודנטיות וסטודנטים יתחילו ללמוד בשבוע הבא, עלייה של כמעט 25% בכל התארים ביחס לשנה שעברה. כך מספרים נתוני המועצה להשכלה גבוהה שפורסמו היום. האוניברסיטאות יקבלו השנה תוספת של 70 מיליון שקלים כדי להיערך ללמידה מרחוק, ועוד 100 מיליון שקלים למלגות לסטודנטים שנפגעו מן המשבר. שר האוצר ממשיך להרעיף מענקים. היום הציג השר כץ חבילת סיוע כלכלית לחיילים משוחררים. החבילה תכלול תוספת של 1,500 שקלים למענק השחרור, מענק ממושך יותר על עבודה מועדפת וגם אפשרות להכשרות מקצועיות. לקופת המדינה זה יעלה יותר מ-120 מיליון שקלים, כל זה בהנחה שהממשלה באמת תבצע את כל הדברים האלה. אם אתם ממאות אלפי מחוסרי העבודה, אולי תשמחו לשמוע שבזק מגייסת מאות עובדים לפרויקט פריסת הסיבים האופטיים שלה ברחבי ישראל. חברת התקשורת הולכת להשקיע בפרויקט הזה מיליארדי שקלים, וכל זאת מדובר בפרויקט תשתיות התקשורת הגדול ביותר שהיה בישראל אי פעם. לא ברור אם בהשפעת הקורונה או השימוע בקונגרס האמריקני, כך או כך, פייסבוק הודיע היום שתאסור לפרסם ברשת החברתית פרסומות שמתנגדות לחיסונים. היחידות שכן יוכלו לעשות זאת יהיו חברות לובינג שעוסקות במדיניות חיסונים ממשלתית. כבר היום ענקית הטכנולוגיה לא מאשרת פרסומות שטוענות שיש קשר בין חיסונים לאוטיזם.
ראש הממשלה בנימין נתניהו הוציא לפני זמן קצר סרטון שבו הוא התייחס לראשונה לקראת מה שהולך מחר, לקרות מחר, סליחה, ואיך אנחנו עומדים לצאת מהסגר הזה לאט לאט ובהדרגה. בואו נשמע את כל הפרטים. מי כתבתנו? ליאל קייזר. ערב טוב, ליאל, תודה רבה שכתבתנו. אז מה ראש הממשלה סיפר שם? אז בואו באמת נוריד מהשולחן את מה שראש הממשלה אמר בדקה וחצי, ממש בשתיים וחצי שניות. קודם כל, נתניהו אמר משהו שאמור לפחות להיות בשורה, אם וכאשר הוא באמת יתממש. הוא אמר, נביא מסלול יציאה נפרד לערים אדומות, כלומר ייתכן שאולי סוף סוף נראה התייחסות דיפרנציאלית בהתאם לנתוני התחלואה. זה מה שגם זו ניסה לעשות כשהוא הביא רמזור וכן הלאה. ראש הממשלה אומר שהוא מתכוון לעשות את זה, לא בטוח שזה יעבור פוליטית. דבר שני, אמר ראש הממשלה, אני הולך לתמוך בפתיחת השמיים, פתיחת נמל התעופה בן גוריון. אנחנו יודעים שזה היה חלק מהשיח הדי דרמטי אתמול בקבינט הקורונה. דבר שלישי, הוא אמר, אנחנו נביא עוד תוכניות סיוע כלכליות יחד עם שר האוצר. מנהים, סוגרים מלא ואז פשוט מפזרים כסף. הזכרת את הקבינט אתמול, והזכרת את השמיים, דיברו המון על השמיים, מתי הם דיברו על הכלכלה? דיברו המון על השמיים, דיברו על האם הישראלים כן או לא יוכלו לנסוע לווילות ביוון. הישיבה הזאת התחילה בערך... וחתונות. אהבה זה חשוב. הישיבה הזאת התחילה בערך בשעה 5:15, ורק בשעה 9:30, כלומר 4:15 אחרי שקבינט הקורונה התכנס, אנשי משרד האוצר קיבלו סוף סוף הזדמנות להציג משהו שהוא, ההשלכות שלו הן השלכות של מיליארדים, להציג את הדרישה שלהם, לפתוח את כל העסקים שאינם מקבלים קהל ממש בצעד הראשון, במהלך אפס. זה אמור לחסוך למשק הישראלי 7 מיליארד שקלים בשבועיים. נגיד, כמעט כל אחד מחברי הצוות הבריאותי המייעץ דיבר לפני. שר האנרגיה יובל שטייניץ, שמגיע לקבינט הקורונה כמשקיף, הספיק לדבר 5 פעמים לפני שאנשי משרד האוצר קיבלו הזדמנות להציג את הנתונים הכלכליים. זה אולי נותן לך איזשהו מושג על סדר העדיפויות ועל האופן שבו הדברים מתנהלים. בוא נשמע קטע מהדברים שראש הממשלה אמר לפני זמן קצר. אני מתכוון להביא עוד סיוע כלכלי יחד עם שר האוצר, משום שאני שומע את המועקה. אני שומע את הקשיים, גם של עצמאים, גם של עסקים, גם של צעירים ואחרים. אנחנו נציע לכם עוד עזרה. אתם לא לבד. אז זו התוכנית, לפתוח לאט בהדרגה, דיפרנציאלי, ולחלק כסף. ונגיד, אגב, עדיין אין לנו מושג שאומרים לפתוח את המגזר הפרטי, יש כזה מין אמירה כזאת שהשתרשה. כאילו זה דבר אחד שפותחים. לאף אחד לא ממש ברור אם זה יהיה רק עסקים קטנים שלא מקבלים קהל, כל מי שלא מקבל קהל, אולי בכלל יגידו לנו תעשו חיים ותפתחו כולם. ועוד לא דיברנו בכלל על מערכת החינוך. ליאל קייזר, כתבתנו, תודה רבה. תודה, שאו. אנחנו עכשיו נצא להפסקה קצרה, ואחריה ניתן שני כללי אצבע איך לא תפסידו את הכסף שלכם בתרמיות פירמידה, חשוב, וגם נמשיך עם הפרויקט שלנו לקראת פתיחת שנת הלימודים האקדמית, והפעם, מה קורה באוניברסיטה הנחשבת בעולם. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. צבא, אני לא חוזר לשום צבא. אני גמרתי עם הגזענים האלה. שמעת? ₪9:15, תעשו 1+1, כאן 11. התוכנית בחסות. השחר העולה, גם ישראלי, גם טעים. פריץ' טאוורס, 4 מרפסות בעלות נוף למיקרו, מקררי סמסונג, גם לאוכל שלכם מגיע בית. קדימה למה, כנסי, בלי שאלות. מהר, לפני שחורף יגיע ביתו מבול. עצור, אנטילופה. אני? איך תעלה ואין לך בזוג? מה עושים? כך, נשארה לי צפרדע. מה? תקע, אין צורך לחשוש מהחורף. אנחנו בחברת החשמל נערכים לקראתו. שוטפים מבדדים, גוזמים עצים ומגייסים צוותי גיבוי. ואתם, התריעו מפני עצים שקרובים לחוטי החשמל. דאגו לחיזוק גדודים, עדניות וכל מה שיכול לעוף ברוח חזקה, כדי שיהיה לנו חורף בטוח ונעים.
עובדת בקופת חולים כאחות. הגיע אליי מטופל מבוגר. אמרתי לו פעמיים לסדר את המסכה על האף. בדיעבד הסתבר שהוא חולה קורונה. הייתי זקוקה לחמצן, זו תחושה של פחד. פחד מוות. אני עדיין עם קוצר נשימה במאמץ. יש לי ממצאים לא ספציפיים בריאות. נשארים כאבים. אני לא מרגישה שהחלמתי ב-100%. להיכנס לחלל סגור בלי מסכה על הפה ועל אף, זה פשוט הדבר הכי גרוע שאתם יכולים לעשות. לפנות בוקר נציגי ישראל ולבנון פתחו רשמית את השיחות ההיסטוריות על גבולות המים הכלכליים בין המדינות. הנושא שעל הפרק, איך קובעים את קו הגבול הימי של שתי המדינות? והסיבה, כל אחת מהמדינות רוצה להגדיר את תחום חיפושי הגז שבשטח המים שלה ולראות מהגז הזה הרבה כסף. בואו נגיד ערב טוב למי שעומד בראש המשלחת הישראלית לשיחות, מנכ"ל משרד האנרגיה, אודי אדירי, ערב טוב. אתה מצטרף אלינו עכשיו מהבית שלך, אני מניח שגם ישנת קצת. איך היה בשיחות? בסך הכל אני חושב שהיה טוב. אני חושב שהרעיון המסדר, וזה מה שחשוב, זה ששתי המדינות בתיווך של ארצות הברית החליטו ביחד לנסות ולפתור את המחלוקת הזאת בדרך של מסע ומתן. זה הדבר החשוב. היום הייתה הפגישה הראשונה. הייתה פגישה, אני חושב, פרודוקטיבית. ובהמשך לצפויות פגישות נוספות. מה בעצם המוטיבציה של לבנון להיכנס לשיחות האלה? בסוף אנחנו שתי מדינות אויב ואין יחסים בין המדינות. תראה, נכון, חשוב להגיד, משק הגז מביא לנו בגזרות רבות נורמליזציה ודיונים ושיחות. המקרה הזה הוא מקרה אחר. המקרה הזה הוא באמת לא מקרה של מסע ומתן לשלום ולא דבר מסוג הזה. פשוט יש כאן מחלוקת, והמחלוקת הזאת היא עומדת כבר למעלה מעשור. ולמעשה מונעת מלבנון לפתח את מקורות משאבי הטבע שלה. למדינת ישראל יש גז טבעי בעוד מקומות אחרים, פיתחנו את תמר, את לוויתן, בקרוב את כריש תנין. מבחינת לבנון זה יכולה להיות אולי הזדמנות הראשונה שהסדרת הגבול הזאת תאפשר לה ליהנות גם כן ממשאבי הטבע. ומשאבי הטבע, כמו שאנחנו מכירים בישראל, שווים הרבה מאוד כסף ויכולים להביא תרומה גדולה לכלכלת לבנון. אני יכול רק להניח שזאת אולי מוטיבציה חשובה מבחינתה של לבנון, לקחת את הסוגיה הזאת, להפריד אותה ממחלוקות, כמו ששנינו יודעים וכל הצופים יודעים, מחלוקות רבות מאוד שיש עם לבנון, ולנסות את המחלוקת הזאת לפתור באמצעות מסע ומתן. בין לבנון לבין מדינת ישראל. אוקיי, אז להם יש את המוטיבציה הזאת, בטח בימים אלה כשהמשבר הכלכלי אצלם הוא מאוד מאוד קשה. מה ישראל בעצם מקבלת מזה? קודם כל, תראה, הנושא הזה מובל על ידי שר האנרגיה יובל שטייניץ, שמינה אותי כראש המשלחת, מתוך באמת הבנה שהמוטיבציה העיקרית היא באמת שאלת הגז ופיתוח משאבי הטבע. אז קודם כל, מדינת ישראל, למרות שפיתחה כבר לא מעט, בוודאי רוצה גם לפתח באזור הזה, ולמרות שהמחלוקת היא לא גדולה, זה אחוזים בודדים מהמים הכלכליים, אבל היא כן מקרינה ומשפיעה על יכולת לפתח באזור המחלוקת ובסמוך לו. מעבר לזה, אני חושב שמדינת ישראל תמיד יש לה רצון ויש לה מוטיבציה להסדיר את המחלוקות בינה לבין שכונותיה בדרכים של הידברות, על מנת לשים מחלוקת, גם אם מחלוקת אחת, לשים אותה מאחורי. אוקיי, אז בואו נפתח את הפריזמה הזאת טיפונת יותר רחב. אתם מקדמים גם שיתוף פעולה בתחום האנרגיה, גם עם הפלסטינים וגם עם המצרים. רוצה לספר לנו על זה? כן, אני חושב שהגז הטבעי, לשמחתנו הרבה, מצליח להוות באמת ראש גשר לשיתופי פעולה מאוד מאוד מעניינים במזרח התיכון. אני חושב שהדבר המעניין ביותר הוא בעצם פורום הגז המזרח תיכוני. למעשה זה ארגון בינלאומי שלראשונה ישראל יסדה ביחד עם מדינות ערביות. אנחנו ייסדנו במעשה ארגון לאומי בשותפות רבה עם מצרים וביחד עם ירדן, עם הפלסטינים, עם יוון, עם קפריסין, עם איטליה. זה בעצם ארגון שהולך לטפל ולקדם שיתוף פעולה אזורי בתחום הגז הטבעי. זו יוזמה מאוד מעניינת שלמעשה לפני שבועיים שבע המייסדות חתמו על האמנה שלה, שזה בפני עצמו מהלך שהוא היסטורי, מהלך שבו ישראל ביחד עם מדינות שכנות, המדינות שדיברתי עליהן, חותמת ומייסדת ארגון בינלאומי. אני חושב ששיתופי פעולה מהסוג הזה הם מה שיוצר ומאפשר אווירה שמביאה לכאן גם חברות בינלאומיות משמעותיות לעסוק ולחפש ולהמשיך ולפתח את משאבי הגז. אז אני שמח שאתה מזכיר את החברות הגדולות והבינלאומיות והמשמעותיות. בוא נדבר שנייה על חברת שברון, שהיא החברה האמריקאית הגדולה שנכנסה לפורה כרגע, קנתה בעצם את נובל אנרג'י, ושנייה אחרי שעשתה את זה הודיעה, חבר'ה, בואו, אנחנו לא מוכנים שיהיה פה גז זול, אנחנו רוצים שיהיה פה גז יקר. שנייה אחרי שנכנסה לפה, האם זה לא מוכיח שמדינת ישראל בעצם מתבטלת אל מול חברות כל כך גדולות שהרגע ציינת שאתה רוצה שיהיו פה?
לחלוטין לא, וגם אף חברה לא מחליטה באיזה מחיר היא מוכרת את הגז שלה. המציאות היא מציאות שאנחנו עוצרים פה שוק, עוצרים פה שוק תחרותי, ואני חושב שאפילו מאז הפעם האחרונה ששוחחנו, נחתמו פה הסכמי גז, אפילו בסביבות מחירים חדשות. מחירי הגז בהסכמים חדשים בישראל ירדו בשנה האחרונה בעשרות אחוזים. גם חברת החשמל, שאומנם חברה ממשלתית, אבל היא חברה לכל דבר, רוצה ומעוניינת להשיג גז במחיר זול, ויש כאן באמת מחלוקת. אבל המחלוקת הזאת אני בטוח שתיפטר, ובסופו של דבר, סביבות המחירים שאנחנו רואים, מסביבות נמוכות הרבה יותר. זה לא בגלל ששברון רוצה, או בגלל שנובל לא רוצה. אבל בכל זאת, אודי, תרשה לי בכל זאת להקשות עליך. מה אתם כרגולטור, כמשרד אנרגיה, עושים אל מול הבריונות הזאת שהחברה הזאת מפגינה ביומה הראשון בישראל? לא, קודם כל, אני לא רוצה, אני לא בתור בהכרח שותף לאמירה בריונות. אני חושב שבסופו של דבר, התפקיד שלנו כרגולטורים הוא לייצר תנאי שוק, וייצרנו אותם. ייצרנו אותם במתווה הגז, בפיתוח משאבי הטבע. אני חושב שבין היתר, שמעת בוודאי אתמול, אתמול היה על זה כותרות נוספות, אבל דרשנו גם את הסרת זכות הווטו של נובל ושל דלק, בהמשך כמובן שברון, במאגר תמר, ולכן אנחנו מייצרים את הסביבה התחרותית, מייצרים אותה במעשים, מעשים מאוד מאוד ברורים. אני חושב שמח הגז מצליח לעבוד לא רק... אנחנו נשמח פשוט להזמין אותך פעם נוספת, מנכ״ל משרד האנרגיה אודי אדירי. סליחה שאני קוטע אותך, אבל זמננו תם. בהצלחה בשיחות עם לבנון. תודה רבה שהיית איתנו ערב. תודה שם. אתמול בית המשפט הרשיע את אמיר ברמלי בגניבה של מאות מיליוני שקלים ממשקיעים, מה שנקרא בקצרה הונאת פירמידה. והסיפור הלא נורמלי הזה של ברמלי הוא תירוץ מעולה לפינה שלנו, מושג ביום. אז הנה, מה זאת בכלל הונאת פירמידה? בסוף זה סיפור די פשוט. בראש הפירמידה יש אדם, בדרך כלל קריזמטי מאוד ומנצנץ מאוד, שמבקש ומזמין אנשים להשקיע בקרן שלו. בתמורה הוא מבטיח להם שיקבלו תשואות גבוהות מאוד ולא ריאליות. כי כדי שהמשקיעים באמת יקבלו את התשואות האלה שהוא מבטיח, הנוכל משתמש בחלק מההשקעות עצמן כדי לשלם את התשואות למשקיעים הקודמים. בפועל, רוב הכסף, או חלק גדול ממנו, בכלל משמש את הנוכל לצרכים הפרטיים שלו, מה שנקרא גונב. והסיפור של ברמלי היה כזה בדיוק. הוא הצליח לגייס יותר מ-400 מיליון שקלים ממשקיעים, שקיבלו ממנו הבטחות לקבל תשואות חלומיות של 12%, אולי אפילו 16% בשנה. עם חלק מהמיליונים הוא שילם את התשואות המופרכות שהבטיח לחלק מהמשקיעים. אבל חלק, 18 מיליון שקלים ליתר דיוק, ממן פשוט אותו, את המשפחה שלו, את אורח החיים הרעבתני שלו, וברמלי לא לבד. אתמול, המשטרה עצרה איש עסקים אחר, שמו עדיין אסור בפרסום, בחשד להונאת משקיעים דומה. ב-2012 קרסה תרמית הפירמידה של יועץ ההשקעות ערן מזרחי מסביון, שעונה עשרות בני משפחה וחברים שלו ומשקיעים שפשוט נתנו לו לעשות עם הכסף שלהם מה שהוא רוצה, ויש עוד המון דוגמאות. גם בהן המשקיעים הם תמיד אנשים חכמים ועם כסף ועם עבודה מכובדת, ובכל זאת, כשזה מגיע להשקעות הפיננסיות שלהם, הם נופלים. אז איך אפשר להימנע מהונאת פירמידה? אז הנה, שני כללי אצבע. כלל ראשון, זכרו, אין דבר כזה תשואה מובטחת. לא 4%, לא 5% ולא כלום. כסף לא צומח על העצים, ובסוף השרשרת תמיד יהיה מישהו שישאר בלי כלום. הדבר היחידי שבטוח הוא, שאם הבטיחו לכם תשואה ידועה מראש, מדובר כמעט בוודאות בהונאה. כלל שני, היזהרו מאנשים חריפים, שנונים ומניפולטיביים שמטילים קסם על סביבתם, כמו שבית המשפט אתמול הגדיר את ברמלי. כתב המשפט שלנו, צח שפיצן, שסיקר הרבה הונאות כאלה, לימד אותי שהנוכלים בסיפור הזה הם תמיד אנשים מאוד מאוד נוצצים, עם משרדים נוצצים וכתבות יחץ נוצצות, וזה בכוונה. כי כשאתם מסונברים מכל הנצנצים, איך אפשר בעצם לראות שזה פייק? בקיצור, כמו שלא הייתם נותנים לאדם זר, קריזמטי ככל שיהיה, את הסיסמה לאתר הבנק שלכם, אל תיתנו את הכסף שלכם לאדם זר חריף ושנון שמהלך קסם ככל שיהיה, שמבטיח תשואות חלומיות בתמורה לכסף. פשוט נסו לדמיין שהוא ביקש את הסיסמה לבנק ותתרחקו. שר האוצר הודיע היום שעצמאים יוכלו למשוך חלק מכספי החסכונות שלהם לפנסיה ללא כנס. לא כולם, יש תנאים למשיכה הזאת, ובכל זאת נשאלת השאלה, האם זה נכון לעודד אנשים להעדיף את ההווה גם במחיר של פגיעה בעתיד. בואו נגיד שלום לרונן טוב, המשנה למנכ״ל בית ההשקעות מיטב דש. ערב טוב רונן, תודה רבה שאתה איתנו. בואו נסביר שנייה רק מה שר האוצר, מה משרד האוצר אמר שאפשר יהיה לעשות עכשיו מבחינת המשיכות האלה לעצמאים? אז כמו שהגדרת את זה שאול, שר האוצר והממונה על שוק ההון
מאפשרים היום גם לעצמאים, בדומה, שהם עשו כאן את ההגבלה לסחרים, לקחת או למשוך סדר גודל של שליש מהפנסיה שלהם ללא כנסות פדיון מוקדם. סחרים יכולים להוציא את הפיצויים כשהם עוזרים את מקום העבודה, אנחנו מכירים את זה, כן. וחלק לא קטן גם מממש את זה, שזה בערך שליש מהחיסכון, כן. עשו את ההגבלה הזו גם לכספי פנסיה של עצמאים. יופי, עכשיו כמי שמסתובב בשוק הזה באמת כבר עשרות שנים, מה אתה חושב על הצעד הזה? אני לא אפתיע אותך, אני חושב שזו טעות באמת גדולה מאוד. מבחינה כמותית, המספרים לא גדולים. צריכים לזכור שפנסיית חובה לעצמאים היא רק מ-2017. וגם לא כל העצמאים מימשו את החובה הזו, או מימשו, זה מילה זה, לא בחרו, למרות ההוראה, למרות החוק, לחסוך לפנסיה, ולא את מלוא השכר שלהם בטוח, אבל עדיין, העיתות כאן, שאנחנו מרוטטים לאנשים, להגיד להם, חברים, תמשכו את העתיד שלכם, זה בחייה לדורות. אז אני רוצה להקשות עליך, כי דיברתי עם משרד האוצר ודיברתי גם קצת עם אנשי תעשייה ואמרו, בדיוק מה שאתה אמרת, תשמע, חלק גדול מהעצמאים פשוט בוחרים לא להפריש לפנסיה, אז יאללה, אלה שזה, שתהיה להם את האפשרות. למה בכל זאת אתה חושב שזו בחייה לדורות? אני חושב שכל המשחקיה, כאילו, העצמאי זה שכיר של עצמו. בואו נגדיר את זה. וגם ככה, מהסיבות שמניתי קודם, ואנשים לא חסכו לפנסיה, הסיכוי שהוא יגיע לגיל הפנסיה עם קצבה ראויה, הוא גם ככה, בלי משיכה, כן. הוא סיכוי לא גבוה במיוחד. ואם אנחנו מאפשרים כאן לאנשים, מאתגרים אותם, מאפשרים להם למשוך, יש אנשים שימשכו. וזה לא רק היום, לא הגדירו, לא ראיתי שהגבילו את זה רק לשנת הקורונה, כן. או לשנתיים הקרובות. זה איזושהי הגבלה לסחרים. גם. בואו תמשיכו כשאתם צריכים. רונן, אני רוצה לנצל את ההזדמנות שאנחנו מדברים. עכשיו שאתה יודע, יש עוד פעם גל שני ואנשים יוצאים לחלט נוסף, האם אתם רואים התעוררות במשיכה של פנסיה מוקדמת? זאת אומרת, שאנשים פשוט לוקחים את הכסף, את מה שיש להם. האם זה קורה? אני חושב שלהבדיל מהאירוע של 2008, רואים מכוננים לא נעימים כאלה כמו שאנחנו עוברים כעת על שוק ההון. אני חושב שהפעם הציבור מגלה הרבה יותר בגרות, אולי יותר מאשר הרגולטורים שלנו. ולא רואים עלייה דרמטית, רואים איזושהי עלייה, אבל היא די טבעית, ורק כאלה באמת שצריכים, אבל בסך הכל, יחסית לאירועים קודמים, והייתי שותף ללא מעט כאלה לצערי בעבר, אנחנו רואים כאן את הציבור באמת בצורה מושכלת, לא מושך את הכספים, וזה למרות שאפשרו גם לא מזמן את קרנות ההשתלמות שלנו למשוך. מה באמת קרה שם? אנשים מושכים? שם לא ראינו עלייה חדה, הייתה עלייה מסוימת, אבל הרבה פחות ממה שחששנו, וצריך לזכור, זה הכסף שלנו בסופו של דבר. המטרה היא לעזור לנו לחיות בכבוד כשנצטרך את ההכנסה הזו, את מקור ההכנסה הזה, וטוב שכך שלא משכו. אגב, אחד ההסברים שאני שמעתי זה שלמשל קרנות ההשתלמות זה בעיקר אנשים מהעשירונים די גבוהים, והם פחות נפגעו מהמשבר, ולכן הם אולי לא צריכים. מה דעתך על זה? זה גם יכול להיות, אבל אני חושב שעוד דבר, שאול. כן, ממש לסיום. שלא רק אנחנו, גם גופים אחרים אפשרו משיכה יחסית פשוטה של הכסף, פשוטה במישור הטכני. למשל, באתר אתה יכול לעשות את הפעולה הזאת בצורה פשוטה מאוד. עצם העובדה שלא היה לחץ, ואנשים ידעו שבכל נקודת זמן, בצורה פשוטה יחסית אפשר להוציא את הכסף, הם לא בחרו, הם בחרו לא לעשות כך, והם הרוויחו בסופו של דבר, לפחות עד היום. השוק מתקן את עצמו, אמור לתקן לאורך זמן. הבורסה, כן. ובסך הכל מי שמושך את זה בעיתוי הכי פחות נכון, נפגע. יפה. רונן טוב, המשנה למנכ״ל בית השקעות מיטב דש, תודה רבה שהיית איתנו ערב. תודה לכם. בשבוע הבא תיפתח שנת הלימודים האקדמית בישראל, אבל לא רק כאן נאלצה מערכת ההשכלה הגבוהה לעשות התאמות מפליגות לימי קורונה. אז איך נראית ההיערכות הזו באוניברסיטה היוקרתית בעולם? הפרטים בכתבתה של מאיה רכלין, כתבת דסק החוץ שלנו. זה החדר שלי. בשנה רגילה הם גרים בחדר כזה שלושה אנשים, ובגלל המצב ובגלל הקורונה לא רצו להכניס יותר מדי אנשים במקום סגור אחד, ובגלל זה כל אחד קיבל לפחות חדר שינה משלו. ברוב המדינות, בלי קשר למצב התחלואה, שנת הלימודים האקדמית תהיה שונה. אז רצינו לראות איך עושים את זה במוסד הכי נחשב בעולם, הרווארד. אליאן זכר, תלמידה ישראלית, התחילה ללמוד שם השנה, ומראה לנו שבתכלס זה כמו אצלנו, בזום. אנשים שההבדלי השעות יותר מדי גדולות בשבילהם יכולים לצפות בשיעורים במועד מאוחר יותר, אבל בעיקרון המטרה היא שלא נתאסף הרבה אנשים במקום סגור. בהתחלה כשרק הגענו אז היינו יכולים לשבת בחוץ וללמוד עם מסכות כמו שאנחנו עושות כרגע. כל סטודנט קיבל מהאוניברסיטה בנוסף אייפד ועט כדי שנוכל לעשות את המבחנים על הטופס עצמו. אליאן יכלה להישאר בארץ כמו ישראלים נוספים שלומדים איתה, אבל היא החליטה לטוס למסצ'וסטס, ושם זה כבר עולם אחר.
שאני קמה, אני צריכה למלא הצהרת בריאות, ואם הצהרת בריאות מתקבלת, אז אני יכולה לצאת מהחדר, אם לא, אז אני צריכה ללכת לראות רופא. היא חיה תחת מגבלות קפדניות מאוד. ללמוד עם חברים אפשר בחוץ עם מסכה, כך גם במפגשים חברתיים. הצהרת בריאות היא ממלאת כל יום, ובדיקת קורונה 3 פעמים בשבוע. אז כל תחילת שבוע אני אוספת את הבדיקות שלי. את הבדיקות אני עושה לעצמי. מכניסה עמוק. סובבת. אחר כך אני צריכה ללכת לכאן, לסרוק את הדגימה שלי בברקוד. אומר לי אם אני יכולה להוריד את זה. ואז אני אמורה לשים את זה בקופסה. ובדרך כלל תוך פחות מ-12 שעות יש לי כבר את התוצאה של הבדיקה. לאולם האוכל המפואר, תלמידי הרווארד מגיעים רק כדי לאסוף את המנות שלהם. אוכלים אותן בחדר. Could I have a chicken breast and a tofu, please? לספרייה ומכון כושר נכנסים רק בהזמנת מקום מראש. בגלל שהחמירו המצב באזור, בסביבות בוסטון, אז הגבילו את הרדיוס שאנחנו יכולים להתרחק מהקמפוס, וכרגע אנחנו יכולים להתרחק מהקמפוס לרדיוס של 10 מיילים. אסור לנו לצאת מהעיר ואסור לנו לצאת מהסטייט. תלמידי שנה א' בכל העולם קיבלו את העובדה שהחוויה הסטודנטיאלית תהיה שונה, שלא נאמר תיעלם. אין קבוצות לימוד, אין פעילות חברתית ואין מסיבות. You've got world-renowned faculty, you've got an incredible curriculum, and you're in New York City. Like, that's like the top 3 reasons why you would go to a school like that. So now that everybody is in their own environments and trying to keep up with this curriculum that we would normally do when we're in New York, it's just not the same. במוסדות הלימוד הגבוהים נאלצו לחשב מסלול מחדש. במקומות מסוימים זה אומר לוותר על מסורות של מאות שנים. אבל אין ברירה, כשיותר ויותר אוניברסיטאות הפכו למוקדי הדבקה. Je sais que j'ai vu un ami dont une personne proche de lui la semaine d'avant avait eu le Covid, mais lui n'était pas encore au courant. Et donc j'ai été le premier dans la colocation à être testé positif au COVID-19. בארצות הברית פעמים רבות זה אשמת הסטודנטים. שם לא ויתרו על מסיבות הקולג' המפורסמות. לחלקן הגיעו גם חולים מאומתים. I've never seen this before. There's an input on the computer that you tested positive for COVID? Yes. When was this? This was a week ago. Are you supposed to be quarantining? Yeah, that's why I'm at my house. Do you have other people here and you're positive for COVID? Do you see the problem? יש מקומות שבהם ויתרו מראש והודיעו שהלימודים מרחוק השנה. בבריטניה היו שהלכו על שיטת בועות, קבוצות קטנות בתוך האוניברסיטה של תלמידים מאותו החוג. ומה קורה כשיש התפרצות באחד המעונות? סוגרים. מהר. Does it feel like you're in prison a bit? Definitely. Because the rooms are just like a little box. So it's literally just like we're being in a low security prison. Rather be at home doing the online learning than doing it here. Like, it's kind of a waste of time. Like, I'm just here. Like, I don't get the full uni experience. Like, I'm paying $9,000 for a face-to-face experience. Like, do you think you should get some of your money back? ואם הסטודנטים לא מקבלים חוויה אוניברסיטאית מלאה, רבים שואלים למה לשלם את שכר הלימוד המלא. We would like monetary reimbursement that reflects an online education. And we would also like transparency as to where our money is going. פחות מ-100 אוניברסיטאות ברחבי העולם הודיעו על הורדה מסוימת בשכר הלימוד. הטיעון העיקרי של המתנגדים להחזר הכספי הוא שאיכות הלימודים עדיין גבוהה. It's not just simply transferring content online. It's redesigning the courses, thinking about new forms of pedagogy, thinking about new tools and new resources that are available to bring into the online experience. אבל גם אם הזום משפיע על איכות השיעורים וגם אם לא, נצטרך להתרגל. התחלואה עולה ביותר ויותר מדינות, וזה עוד לפני שהחורף התחיל באופן רשמי. כך שלפחות שנת הלימודים הקרובה תעבור ברובה בסגר בקמפוס או בלמידה מרחוק. עד כאן משחקי הכיס לערב, תודה רבה שבחרתם לצפות בנו. ביממה האחרונה שלחתם לנו המון תגובות על התוכנית ורעיונות לסיפורים עתידיים, אז תודה רבה. ולמי שעוד לא שלחו, אנחנו כאן, או במייל שלנו, או פשוט כתבו לי ישירות בטוויטר. לוקח לי קצת זמן, אבל בסוף אני עונה. אנחנו נהיה כאן גם מחר באותה שעה, אבל עד אז אתם מוזמנים להישאר לכל העדכונים בחדשות הערב עם דוריה למפל. ערב טוב, דוריה. שלום שאול, ערב טוב, מי?